החזון של החטיבה עם תוכנית העבודה שלה, וביחד להביא לגבהים חדשים. כן, אי אפשר היה להישאר אדיש ליום המנהיגות הזה שארגנה החטיבה הבנקאית למאות מנהליה ברחבי הארץ. למעשה אנחנו מגדירים בו מחדש את חזון החטיבה הבנקאית, להעניק בנקאות יוזמת עבור הלקוחות עם רווחיות נאותה. אתגר ראשון זה רווח, יעד שני סינרגיה. כשכל לקוח כזה יהיה רווחי, זה שינוי תפיסה מאוד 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 גדול. המנהלים מהחטיבה הבנקאית לא הסתפקו בניסוחים עמומים על חזון ומיהרו לקדם מכאן דרכי פעולה כדי להגשימו. לקבל את הכלים מהיום הזה, להביא אותו לסניף ולככה להגיע להישגיות בחטיבה הבנקאית. איך אנחנו משתמשים בכל העוצמות המנהיגותיות שיש לנו ומובילים את החטיבה הזאת צעד אחד קדימה. אנחנו עוברים שינויים אדירים, אין בצד הלקוחות, אין בצד הארגוני, אין בצד התחרות העסקית, אין בצד הרגולציה, צריך מנהיגים. והיום אני מסתכל פה בחדר הזה, יש לנו אנשים מצוינים. המוטו שהוביל אותם ביום הזה, שרק יחד אפשר יהיה להגשים את החזון. אם ביחד לא הנהלה, מנהלים, עובדים, אלא יחידה אחת, ספינת מלחמה אחת שיוצאת לקרב. עשרים שנה בדיוק אחרי שנוסד המערך המסחרי בלאומי, בסניפים שלו ברחבי הארץ, פרגון ענק לראשונים, לוותיקים. האבות המייסדים של החטיבה המסחרית בנו לנו או נתנו לנו איזשהו DNA שהולך איתנו לאורך כל הדרך. גם אני 20 שנה במערכת, וגם אני נקלטתי בדיוק כשהוקמה החטיבה המסחרית. אני נהנית כל יום מחדש לבוא לעבודה. זה קורה במסגרת סדרת אהבה בת 20, שבה מצדיע המערך המסחרי לוותיקים, ואלה מזכירים כמה מיוחד היה פה אז וגם היום. הכי חשוב הייתה אחווה ואהבה בין האנשים, הכל, עבודה, כיף של עבודה. אם הייתי יכולה היום להחזיר את הגלגל אחורה, הייתי עושה זאת בכבוד ובשמחה, ונהניתי מכל רגע, מכל דקה. ובכלל זו תקופה חגיגית מאוד למערך המסחרי שהולך להשיק בזמן הקרוב את הקמפיין מלווים את העסקים לדור הבא. אנחנו אוהבים לראות שהעסק עובר מהאבא לבן בצורה כזאת מסודרת, שהעסק, שהבן יודע את העסק. גם במעבר הבין דורי בתוך הבנק, גם במעבר הבין דורי אצל הלקוחות שלנו, זאת אומרת אנחנו משתנים, הלקוחות שלנו משתנים, הסביבה שלנו משתנה. שנה עסקית טובה. ביי. אני מאוד גאה להגיד לכם שהוא בעצם מוצר ראשון מסוגו בעולם. קשה להאמין, אבל עובדה, באירוע הזה שנערך לאחרונה הושק מועדון ההטבות הראשון בעולם ללקוחות בנק מזירת ההייטק. אנחנו בעצם משיקים היום קהילה, קהילת יזמים ומנכ"לים בהייטק, שמבוססת בעצם על כרטיס אשראי. כל מי שהגיע לערב ההשקה הזה יודע שלאומי נחשב בשנים האחרונות לבנק המועדף על זירת ההייטק הישראלית, עם סניפים יהודיים בישראל, ניו יורק, עמק הסיליקון ולונדון. קהילת סוסייטי שנולדה בערב הזה הייתה צעד מתבקש. אנחנו בעצם קהילה של אנשים מאוד עסוקים, שיש להם צרכים די ייחודיים, ולאומי הגרימו את הכפפה לספק איזשהו מוצר מאוד מתאים לקהילה הזאת שעונה על צרכים מאוד ספציפיים. הטיסות לסן פרנסיסקו ולינה בארצות הברית, זה מה שחשוב. באמת עשינו דרך מאוד ארוכה, ולאומי תקפחה להיות מה שאנחנו קיווינו, בית פיננסי משמעותי ומרכזי לתעשיית ההייטק. גוגל אמנם חשבו על זה קצת לפני, אך מנהלת ידע לעסקים החדשה יחד עם מנוע החיפוש המשופר שהטמיע החטיבה הבנקאית במערכות המחשוב שלה, עושים את העבודה לא פחות טוב מהמקור. לוחצים, עולה המידע הרלוונטי, מציעים את ההצעה הרלוונטית יותר ללקוח, מתאימים את המוצר ללקוח, פשוט יותר, נגיש יותר, מדויק יותר, שני הצדדים מרוויחים. מאז שהושקו מנהלת ידע לחטיבה הבנקאית ומנוע החיפוש היעיל לאיתור מהיר והתאמת מוצרים ללקוחות, התוצאות בשטח בסניפי לאומי ברחבי הארץ מראות עלייה בעצמאות הבנקאי ואיתה הביטחון המקצועי וחוויית הלקוח. החשיבות של המנהלת שהיא בעצם נותנת
בכלי אחד, ממש בלחיצת כפתור, את ההזדמנות לבנקאי לעשות שורה של פעולות שלפני כן הוא היה צריך קלסרים וניירות וכל מיני עזרים וחוזרים. היום הוא יכול בלחיצת כפתור לקבל את כל המידע, זמין בידי אל מול הלקוח. היי, תהילה. המתמיה של המנהלה החדשה של החטיבה הבנקאית. כדי ללמד את הבנקאים לעבוד עם הכלים החדשים, הוכנה תוכנית הטמעה מקיפה. ועכשיו נצלול לאשראי הפרטי ומסחרי, פאסי ושחקור רוצה דיגיטל. כל בנקאי התנסה בכלים עד לשליטה מלאה. כל החיים שלי חלמתי להתראיין בלאומי טיווי. איפה המצלמה שלי? יצאי השקעות של לאומי מכל רחבי הארץ החליטו השנה לראשונה לשבור את המסורת ולשנות לגמרי את אופיו של יום העצמה השנתי. השנה החלטנו, בניגוד לשנים קודמות, להפוך את היום גיבוש הזה ליום נתינה. מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מרכיבים פה אופניים ותורמים אותם לאוכלוסיות נזקקות. אנחנו בהחלט מנצלים את אותה פעילות על מנת ליצור את העצמה האישית. איך אנחנו מסתכלים על צרכים, העדפות, מתוכם יוצרים איזשהו תוצר שהוא בעל משמעות והוא נושא ערך, ויחד עם זה מכניסים את אותו פן ערכי שאנחנו חושבים שראוי לעשות. וככה ביום אחד הצליחו יועצי ההשקעות של לאומי להתחבר, לחזק את הקשרים ביניהם. כל הפעילות כאן זה חוויה אחת גדולה. העצמה זה לראות את כולם, כל החברים, וליהנות ביחד. חבר'ה, חזרתי לגיש 10.